וורמינג היא המצאה של ביבי. חיסונים הופכים ילדים לליזרד פיפול. אנחנו מנצלים רק 100% מהמוח. פול מקארטני מת והוחלף על ידי גורילה. 90% מהחמצן שאנחנו נושמים עשוי ממלח. רק כדור הארצי בכלל ריבוע. כל הכיסאות בעולם עשוי ממסטיק. 80% מהמזון שאנחנו אוכלים עשוי מפלסטיק. ראש הממשלה של סין הוא ארמדילו. דני הוא בכלל כפיל של מאסטר ספלינטר. כל רמת גן הם למעשה הקאסט של סייפלד. הכי מוזיקלי בעולם יש סאונד של פאנצ'ו. 90% מכדור הארץ עשוי מלגו. כל מי שקוראים לו דרור הוא נאו-נאצי. חניות נכים הם פסג'ווי להוגוורטס. רוב אוכלוסיית יפן הם צ'רלי צ'פלין. 11 לספטמבר זו קונספירציה. היחיד על הירח היא סתם קונספירציה. צבעים ירוק וכחול הם קונספירציה. קונספט שריעה וכלליות הוא קונספירציה. סוכר לא משיג, הוא יותר בריא ממים. משחק המחשב גורמים לאימפוטנציה. עובר מרוץ הקניות הוא שייפ שיפטר. הבחירות במצרים נוצרו על ידי טל ברמן. כל מי שדיבר בטלפון יחטוף סרטן. כל מי שנהג ברכב יחטוף סרטן. כל מי שישב על כיסא יחטוף סרטן. כל מי שכבר יש לו סרטן יחטוף סרטן. המים שאנחנו שותים מורכבים ממייקל ריצ'ארד. כל אוכלוסיית יפן ממייקל ריצ'ארד. טובלרון עשוי מהאייקון של הנוטפד. מייקל ריצ'ארד הוא כפיל של מייקל ריצ'ארד. אתה מייקל ריצ'ארד, היא מייקל ריצ'ארד. גם אהוד בנאי הוא מייקל ריצ'ארד. אתה מייקל ריצ'ארד, היא מייקל ריצ'ארד. גם קייזר סוזה